במובן מסוים, וישיבות ליטא שמו דגש מאוד גדול, וזה אחד מהמאפיינים של השיטה החדשה, על הראשונים הספרדיים, רשב"א, רמב"ן, שלא היו מקובלים לפני כן בלימוד האשכנזי, והתפיסה הייתה שבמובן מסוים, מבחינה אנליטית, הם עדיפים על בעלי התוספות, ותראי, בבוא של הרב עמיאל, למידות לחקר ההלכה, יש שם פרק שלם על לימוד הספרדי לעומת הלימוד האשכנזי, של תקופת הראשונים, עכשיו, אני חושב שגם במכתב של זילבר, הוא כותב את המאמר הזה, ברשימה של זילבר על הרב עמיאל, על הרב עוזיאל, שמדבר על הראשונים הספרדים זה רק לשבח, ולא במובן הזה שזה, אבל יכול להיות שבהקשר אחר, כשמדברים פסיקה ספרדית מאוחרת יותר, אז יש את העניין הזה, אני משאיר כל מה שאמרת, אבל בהקשר, כשמדברים על דברי הראשונים, הרב קצת חריג אולי, אבל הראשונים האלה, כל האסכולה של הרמב"ן, הרשב"א, הרמב"ן, זה נקמה. זה הספרות המרכזית מישיבות מיתה. אני אגיב על זה.